נוהל מתן דם במרכז הרפואי עודכן. זהו סרטון הסבר אודות שני השינויים העיקריים בנוהל. על הרופאים להחתים את המטופל או בא כוחו על הסכמה למתן דם. במחלקות שיקום, ההחתמה היא לפני המתן הראשון. במחלקות סיעוד מורכב והנשמה, ההחתמה מבוצעת במהלך שיחת תאום הציפיות בקבלת המטופל למחלקה. במקרה של מתן דם למטופל שכבר מאושפז זמן רב בבית החולים, יש לוודא החתמה על הסכמה לפני המתן. את טופס ההסכמה יש לסרוק ולשמור תחת רכיב מסמכים במערכת אבות. יש לתת למי שחתם על ההסכמה דף מידע אודות מתן דם. סירוב לקבלת דם יש לתעד בטופס סירוב לקבלת דם. טופס חיבור המנה שונה וכעת נקרא טופס תיוג. יש להשתמש בטופס זה בלבד. איש צוות רפואי בודק את מנת הדם יחד עם אח או אחות. חובה לעבור על כל אחד מהסעיפים בטופס ולסמן וי. בסוף הרשימה חובה לחתום בכתב ברור. המעקב אחר המטופל מבוצע על טופס התיוג. בסיום המנה חובה לציין שעת סיום מתן המנה ולהתייחס לתופעות לוואי. את המדבקה של מנת הדם, עליה חתמו שני המזהים, יש להדביק מאחורי טופס התיוג בסיום מתן המנה. לסיכום, מתן דם הינו טיפול הדורש דיוק ותשומת לב לפרטים. יש לפעול על פי הנוהל על מנת לוודא את ביטחון המטופל.